שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי, קוראים לי קלרה והיום הכנתי לכם קרם ברולה מושלם לפי מתכון של השף הצרפתי פיליפ קונפיציני. זה קרם שהוא מאוד עדין, עם טעם חזק של וניל ושירת קרמל מאוד קריספי מעל, אז אם אתם אוהבים את המתכון, תשימו לייק. אני משתפת מתכונים צרפתיים מסורתיים, אז אם אתם מעוניינים לראות עוד תוכן כזה, תירשמו לערוץ. ועכשיו נתחיל. אוקיי, אז אתם צריכים 150 גרם שמנת, 150 גרם חלב, 70 גרם חלמון, זה כמו 4 חלמונים קטנים בערך, 20 גרם סוכר לבן, זו כמות קטנה של סוכר כי צריך לזכור שמעל הקרם יש שבת קרמל, ובשביל זה אני משתמשת בסוכר חום בהיר. אפשר גם להשתמש בסוכר לבן, זה יעבוד אותו דבר, אבל פשוט סוכר חום זה מביא טעם שהוא מיוחד. ואני גם משתמשת במקל וניל, אבל וניל זה יקר כיום, אז אם אתם רוצים אפשר להשתמש גם רק בחצי מקל או אפילו במחית. קודם אני שמה את החלב והשמנת בתוך סיר, ואז אני פותחת ומגרדת את הווניל, ומוסיפה גם הטוחן וגם המקל לסיר. ואז אני עוטפת את הסיר עם ניילון, ואני מכניסה אותו למקרר לשעה. אפשר אפילו יותר זמן, אם אתם משאירים את הסיר כל הלילה, הטעם של הווניל יהיה ממש חזק. אז עכשיו תראו, אני מחממת את החלב והשמנת, ובינתיים אני מערבבת את החלמון עם הסוכר. כשזה חם, אני שופכת את החלב על החלמון ואני מסננת. ואני לא מחכה, צריך לערבב מהר. אני לא זורקת את המקלות וניל, אפשר לשטוף אותם, לייבש, לטחון, ואז אתם מקבלים אבקת וניל כזה, שאפשר להשתמש בעוגות ועוגיות. או האופציה השנייה זה לשים אותם בתוך סוכר, ואז אתם מקבלים סוכר וניל. ואז אני שופכת בתוך התבניות. אם יש לכם בועות אוויר למעלה, עדיף להוריד אותם עם קסם. ואז אני עושה את זה 45 דקות בערך, ב-90 מעלות. אוקיי, הוצאתי את הקרם מהתנור, לי זה לקח יותר כשעה, זה ממש תלוי בתנור שלכם. אבל בעיקר בסוף האפייה זה צריך להיות מאוד יציב, אבל טיפה לזוז באמצע. עכשיו אני נותנת לזה להתקרר לגמרי, אני אפילו אכניס אותם אולי רבע שעה כזה במקרר כשזה יהיה בטמפרטורת החדר, ואז נעשה את שרבת הקרמל. אחרי הקירור זה הזמן לעשות את שרבת הקרמל, אז אני לוקחת סוכר חום, ואני שמה טיפה, אני מפזרת על כל השטח. מה שמיותר אני משתמשת לעוד קרם. ואז אני אעבור עם ברנר על הסוכר. כשאתם עוברים עם הברנר, זה מאוד חשוב לא להישאר לאותה נקודה, אלא לעבור על כל השטח. ואז אני עושה את זה שוב פעם. אם אין לכם ברנר, אז תכניסו את הקרם גבוה בתנור מאוד חם, 230 או 240 מעלות, בתוכנית גריל, ל2 או 3 דקות, זה גם יעבוד. הבעיה היחידה זה שזה גם יחמם טיפה את הקרם. אוקיי, עכשיו נעשה מבחן השבירה.
אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק, תירשמו לערוץ כדי לראות עוד תוכן כזה, ונתראה בסרטון הבא.